מה, רגע, הטרייד כבר נסגר? לא, הוא לא נסגר, אבל זה בדרך להיסגר, יש להם עוד כמה... כאילו... את מי וושינגטון מקבלים? את, הם רוצים, בעצם וושינגטון רוצים לעשות טרייד על, על סבוניס. הם רוצים להביא את סבוניס? כן. חיים בסרט. את דומנטה סבוניס, והם רוצים פשוט להביא חבילה של צעירים, בחירות דראפט, ולהביא אותו. מבלי לאבד את החבר'ה אצלם שאשכרה... את דין וידי או את ביל או את בטח את הרד? כן, לא רוצים לאבד את דין וידי, ביל... אני לא בטוח לגבי הרל, אני לא בטוח לגבי קוזמה גם. אה, וואלה, דופי קוזמה נותן אחלה עונה. קוזמה נותן בדיוק את אותה עונה שהוא נתן אי פעם. הוא נותן ממוצעים סולידיים. כאילו אותם ממוצעים, אותו דבר. כן? כן. הוא דווקא מרגיש כאילו הרבה יותר בפרונט. זה כן, הוא מרגיש כאילו יש לו יותר השפעה לספסל. כן. מאשר מקבל את הכדור מלברון ללייאפ. כן, כן. כן, יש לו יותר השפעה. אבל בוא כבר נגלוש לעניין הטרייד של אבדיה. כן. הוא צריך ללכת לקבוצה שיודעת לפתח צעירים. ואינדיאנה, ממה שהתרשמתי, הם בסדר בזה. והמאמן קרלייל, מהניסיון שלי, הוא לא מפתח הצעירים הכי טוב שאני מכיר. לעומת זאת, אם אתה לוקח מאמן אחר, שהוא ממש טוב בפיתוח צעירים כמו ג'ייסון קיד, אז אתה מדבר. הרי ג'ייסון קיד פיתח את יאניס. כן. משחקן מאוד מאוד גולמי למפלצת שהוא היום. כן. הוא גם מנהל משחק, גם ריבאונדר מפלצת, גם פיזית בלתי יציר. כן. ג'ייסון קיד יכול להיות טוב. כן, ג'ייסון קיד טוב. אני הייתי דווקא רוצה שהוא, האמת שאני לא יודע אם אני כבר רוצה, אני מריץ של סן אנטוניו. הייתי רוצה כן, על זה גם דיברו הרבה. על זה גם דיברו המון. אבל פופוביץ' לא, פופוביץ' אני לא יודע, אני חושב שהוא יפרוש סוף שנה הזאת, שנה הבאה. בסדר, אבל גם שיגיע מישהו אחריו, הוא יהיה פופוביץ' 2. בקי המון, כן. לא, בקי המון קיבלה משרה ב-WNBA. משרה של מאמנת ראשית. איזה בזבוז? לא, אחי, אתה יכול להבין אותה. מי היה מאמר עליה? אנחנו עדיין לא שם. סבבה, אנחנו עדיין לא שם כנראה. והיא רצתה, נמאס לה לחיות משכר של עוזר. היא רצתה לחיות משכר של מאמן ראשי, שזה עשרות אלפי דולרים יותר בחודש. אז היא הלכה והסתערה למציאה. אבל ה-WNBA, אחי, מי רואה את ה-WNBA? אף אחד. זה ענף הפסדי. זה ידוע. כן. ה-NBA שמים את ה-WNBA בשביל זה. זה ענף הפסדי פרופר. הפסד. כן. אבל הם עושים את זה בשם הפוליטיקלי קורקט. כן. כנראה. בשביל יחד. מה נאמר? לדעתי, אם יציאו לבקי אמל משרת אימון ב-NBA, היא תעבור ברגע. זה ברור, אבל היא קיבלה עכשיו, לפני חודשיים, שלושה, משרה באיזה, ב-WNBA. יש איזושהי תקופת צינון, אני מאמין. כן, אז אולי יביאו את התורם מסינה לשם, אני רואה כבר... מסינה נראה לי סיים את הפרק שלו בארצות הברית, הוא לא רוצה להיות שם יותר. מה הוא מאמין עכשיו, מסינה, מילאנו או משהו? כן, אבל לא, אני חושב שהוא יחזור אם יציאו לו הוצאה טובה. לא נראה לי, הוא כבר, הוא היה שם איזה עשור. כן, בכל מקרה... דני צריך ללכת לקבוצות שיכולות לתת לו הרבה דקות וזמן פיתוח. זה הכל. אוקלאומה. אוקלאומה, יוסטון אולי... יש גם במזרח, אבל לא נגיד דטרויט. דטרויט זה ממש להיות קבוצה מפסידנית. לא אטלנטה. לא, אטלנטה היא קבוצה טובה ולא ברור איך היא נמצאת במקום שהיא נמצאת בו. אינדיאנה. אולי. תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני עוקב הרבה פחות אחרי המזרח מאשר המערב. כן. אבל גם שם, אם הוא מוצא את עצמו בקבוצה נגיד כמו קליבלנד כזה, מצוין לו. קליבלנד קבוצה טובה השנה.
כן, יש להם שם עם מי לשחק, הוא ייגע בכדורים, והוא יהיה חלק מקבוצה מנצחת. הזדמנות טובה. כן. אז בואו נראה איך זה זורם, בואו נראה מה וושינגטון עושים. תכלס אני לגמרי בעד שהוא יהיה באינדיאנה, אבל כן, נראה מה קורה. זה יהיה הישראלי השני באינדיאנה. מי הראשון? מקל הראשון? מי הראשון? טי-ג'יי ליף. איפה אתה? נולד בישראל, יודע עברית, אחי, על מה אתה מדבר? כן. מדבר עברית. שיחק ב-NBA? שיחק ב-NBA. תבדוק אותי, טי-ג'יי ליף. טי-ג'יי ליף הוא ישראלי השלישי, אז ב-NBA. כן. אוקיי. עבדי הערבי. למרות שאני לא יודע אם הוא שיחק בנבחרות פה. אני חושב שכן. לא חושב, אבל הוא צריך, לדעתי. כן, עבדי הרביעי, ואולי ים מדר יהיה החמישי, למרות שגם בזה קשה אילן. ים מדר יורוליג חזק. כן.